טוב, שלום לכולם. זה באמת יהיו דברים שונים ממה ששמענו עד עכשיו, ואני, שריי, משפחה יקרה, חברים ואורחים נכבדים, אני מודה ליושב הראש, פרופסור עמי מזר, שהזמין אותי לשאת דברים בערב מרגש זה לזכרו של מורנו האהוב, פרופסור יורם צפריר. יורם היה המורה שלי ושל רבים מאוד מהנוכחים כאן, וכבר נאמר שמספר התלמידים הגדול והמגוון הרחב של עבודות המחקר שהנחה יורם בלמעלה מ-30 שנה בהן לימד במכון לארכיאולוגיה, משקפים שילוב נדיר שהתקיים בו בין חוקר מהמעלה הראשונה למורה דגול שאהב ללמד והיה מסור לתלמידיו בנדיבות ובאכפתיות אין קץ. נתמזגו בו ביורם אהבת האדם, אהבת המקצוע וידע עצום ורב אותו חלק בנדיבות עם כולנו. הייתה לי זכות גדולה להיות תלמידה של יורם, וברשותכם אנסה לתאר בקצרה ובנימה אישית מה זה היה להיות תלמידה של יורם. להיות תלמיד של יורם משמעו לא להיות לבד. יש לך את הפריבילגיה, הזכות הנהדרת הזו, שלא כל אחד זוכה לה, להרגיש בטוח, להרגיש שיש ערך ומשמעות לדברים שאתה עושה, לרעיונות שאתה מעלה, לפתרונות שאתה מעז להציע. יש עם מי להתייעץ, יש ממי ללמוד, ממי לשמוע עצה טובה, ממי לשמוע ביקורת. יורם היה מורה נערץ, ועם זאת אדם צנוע, נגיש, מורה שאפשר להתקשר אליו ולשאול אם נוכל להיפגש, ולדעת שתמיד תענה בחום. מורה שהתאפיין בקשר חם ואישי עם תלמידיו, קשר שהייתה שותפה לו בנדיבות, גם שריי, אשתו היקרה. הפגישה האחרונה שלי עם יורם במשרדו שבאוניברסיטה הייתה זמן קצר לפני שמצבו יידרדר. קבענו להיפגש כי ביקשתי להציג בפניו מסקנות מחקר שאני עסוקה בו זה זמן מה, קשורות לירושלים. חלק ממסקנותיי לא עלו בקנה אחד עם תפיסתו של יורם, והיה חשוב לי להציג אותן בפניו בטרם המשיך. ואכן, פגישתנו התארכה. יורם הקשיב קשב רב, יורד לפרטים כהרגלו. התמקדנו בעניינים בהם היינו חלוקים. יורם פירט באוזני את הסתייגויותיו, המנומקות והמשכנעות, אבל פירט גם כיצד להתמודד עמן. אילו נתונים יש לברר, במה להתמקד וכיצד להמשיך כדי להתגבר על ההסתייגויות שאלה. לבסוף, בטרם ניפרד, כשהיבטתי מסוקרנת בערימת ספרים שהייתה על השולחן, בהם ספרו אות החרב, שממנו צמח והתפתח מאוחר יותר הרומן חיי יוסף, הספר הגנוז, זכיתי לקבל ממנו עותק של הספר עם הקדשה מנוסחת בסגנון פיוטי, כפי שרק סופר מתנסח. אינני יודעת אם לכך התכוון או שבשל הנסיבות אני מייחסת משמעות רבה מדי למילים שכתב, ובכל אופן כך כתב לי יורם באותו הרגע. לשלומית, עוד מן העבר שטרם הסתיים, בידידות יורם צפריר, ירושלים, 2015. מאחר שהספר עוסק בימי המרד הגדול, ניתן לשער שאותו עבר שטרם הסתיים אליו התייחס יורם, הן מלחמות היהודים שהביאו לחורבן גדול בימי הבית השני, וממשיכות להשפיע עלינו גם היום. אך נדמה לי שהמשפט, עוד מן העבר שטרם הסתיים, משקף במידה רבה גם תפיסה רחבה יותר שהאמין ביורם לגבי הקשר ההדוק בין עבר והווה והמקום של הארכיאולוגיה בתווך שביניהן. הגעתי להיות תלמידה של יורם בשלב מאוחר יחסית, ואין לי את החוויות שיש לרבים מתלמידי הדור שמעליי, שרבים מהם דיברו כאן, שהלכו אחריו במדבריות הנגב וסיני, גומעים בצמא את ההסברים ונשבים בקסם המדבר, הנזירות, ויותר מכך בקסמו של יו, של יורם, המורה החריזמטי, הרץ קדימה, תרמיל מלא ספרים על גבו, דוחק הצידה את הכאבים הקשים עם המתמודד. אף שאינני שייכת לדור המדבר, נשבתי בקסמו של יורם, שבכיתה, כמו גם בשטח, היה מרתק, מלהיב ושופע ידע. הוא היה ידען עצום, חוקר מהמעלה הראשונה, ועם זאת צנוע, נעים הליכות, איש רעים להתרועע, אכפתי ומתעניין. המפגשים עמו, אם זה לצורך מעבר על פרק מהדוקטורט ואם למטרה אחרת, היו תמיד ארוכים וכללו תמיד דברים נוספים על אלו שלשמם נפגשנו. הם נערכו אצלו בבית או במשרד, תמיד עם קפה ומשהו מתוק לצידו, והסתיימו תמיד בהתרוממות רוח גדולה שלי, בתחושת עידוד גדולה על מה שנעשה עד כה ובתובנות עמוקות של איך להמשיך הלאה. גדולתו של יורם כמורה, ועל כך למדתי גם משיחות עם רבים מתלמידיו האחרים, שידע לעודד, לטעת בנו את האמונה בעצמנו וביכולת שלנו להגיע בהצלחה לקו הגמר. פעמים רבות אמר לי יורם, התפקיד שלי כמורה הוא לא להסכים איתך, אלא לוודא שאת מבססת את טיעונייך כראוי ומציגה אותם בצורה מדעית הולמת. כשביקשתי מיורם להיות המדריך שלי לעבודת MA, הייתי ארכיאולוגית צעירה, והוא חוקר דגול ששמו הולך לפניו, פרופסור נערץ. קורס שנתן יורם, שכותרתו ירושלים וערים אחרות בתקופה הרומית ביזנטית, הותיר אותי שבויה בקסמו של המורה והנושא. ההרצאות היו מרתקות ושילוב הנתונים הארכיאולוגיים עם המקורות ההיסטוריים, בני הזמן והמקום, הותירו אותי נפעמת.
מאחר שבאותה עת השתתפתי בחפירה בירושלים, בה התגלו נדבכים של חומה מהתקופה הרומית והביזנטית, ביקשתי לכתוב בהדרכתו על החומה בהקשר עירוני רחב יותר. יש לציין שמועד בניינה של החומה ומהלכה של החומה הנידונה שנויים במחלוקת מדעית הנמשכת שנים רבות, ויורם הוא בכיר החוקרים שהחזיק בדעה המסורתית המזהה בחומה שני שלבי בנייה, רומי וביזנטי. אני, שבראשית הכתיבה החזקתי בדעתו והזדהיתי עימה, ככל שהתקדם המחקר והתבררו עוד נתונים, שיניתי דעתי, ולבסוף הגעתי למסקנה החולקת על עמדתו של יורם ומצדדת בדעה המנוגדת. לעולם לא אשכח את חיוכו המאיר והמילים שאמר לי לאחר שהגשתי את העבודה לשיפוט במזכירות החוג. אינני מסכים איתך שלומית, אבל מי יודע, אולי את צודקת. אנחנו נצטרך יום אחד לשבת ולברר את הנושא. כך, בפשטות ובחיוך, נתן לי הכשר, לגיטימציה, ועודד אותי להמשיך ולהעמיק בחקר התקופה. קשה לתאר את התחושה הנהדרת שעוררו במילותיו ואת הערכה והתודה העצומה שחשתי כלפיו על המילים הנפלאות שבחר לומר לי. כשהתבקשתי לשאת דברים בערב הזה ולתאר את יורם כמורה, פניתי לעמיתים, כולם תלמידים של יורם, וביקשתי שישלחו לי משפט או שניים על יורם, המורה שלהם. פסיפס התיאורי מסייע לצייר פנים רבות של יורם, שהצטיין ביחסו האישי והפרטי לכל כך הרבה תלמידים, כל כך הרבה שנים. ואכן, רבים השיבו בכתב ובעל פה ולהלן מעט מן המרובה. לא היית לנו רק מורה, ספד ליורם עוזי דהרי שנה שעברה. היית מורה לחיים, מורה רוחני. העברת לנו בדרכך השקטה והמיוחדת תפיסת עולם שלמה, מלאה, המשלבת מחקר מדעי יחד עם רוחניות ואנושיות שלא ידע גבולות. היית אדם שאכפת לו, אכפת לו ממשפחתו, אכפת לו מתלמידיו, אכפת לו מהמחקר הארכיאולוגי, אבל מעבר לזה אכפת לו מצדק, מצניעות והסתפקות במועט. לא אהבת לדבר על ערכים ובוודאי לא על סמלים, אבל דרך מעשיך ודרך ספריך חלחלה אלינו אהבת האדם ואהבת האדמה. לי היא, כתבה לי, עבורי היה יורם מורה לא רק לתקופה הביזנטית, אלא חוקר דגול המצליח לשלב בין דיסציפלינות. עבור יורם האבנים היו בסיס לשחזור של תקופה, של אמונה, של מחשבה ותקווה אנושית, וכך יצר תמונה תרבותית ואנושית המורכבת מרבדים רבים. האבן הדוממת קרמה אצלו אור וגידים וחיים שלמים. עופר סיון כתב, ביורם התמזגו תכונות רבות שעשהו למורה גדול וחבר קרוב, ובהן אדיבותו, צניעותו, יכולת הניתוח והזהירות המדעית, אך יותר מכל כתיבתו שנסקה גבוה וחדרה לעומק. בוני כתב, התפיסה הכללית של יורם הייתה תמיד כי הארכיאולוגיה איננה סדרה של עובדות יבשות, תוכניות, מספרי בניינים ושכבות. דרך עיניו של יורם השרידים מספרים את סיפורם של אנשים, סיפורה של תרבות ומשתלבים בספרות הקלאסית. יורם הרבה לקרוא ספרות וגם כתב בעצמו, אבל נדמה לי שהספרות הייתה לו גם מורה דרך. אני זוכר היטב כיצד ברגע של מבוכה בעבודת ה-MA, כשלא הייתי בטוח איך להתמודד עם החומרים שעמדו לפניי, אמר לי יורם בפשטות, תן לחומר להוליך אותך. לא פעם בשיחות מסוג זה הוא התייחס אל המקורות כמורי דרך שיודעים טוב מאיתנו לאן המחקר צריך לקחת. מרווה אמרה, ביורם הייתה את הסבלנות, הסקרנות, העניין, האהבה לזולת, בשיעורים שלו נחשפנו תמיד למגוון דעות רחב ולא לדעה אחת ויחידה. והייתה כמובן הדוגמה האישית. יורם היה מאוד אמיץ, הוא לא הסתגר בעולם האקדמיה אלא היה מעורב מכף רגל ועד ראש בנעשה במדינה. הוא לא היסס להביע דעה ולהילחם בעד דברים שהיו חשובים לו וזכורים כל המאבקים למען שמירת עתיקות בהם היה מעורב עד לאחרונה ממש. לסיום, כתלמידה של יורם, בחרתי לסיים את דבריי בציטוט מהדברים של שי עגנון על הלמידה מתוך עיר ומלואה. פעם ראשונה אדם לומד ומבין, פעם שנייה לומד ותוהה. משתה הייתי בי שדימיתי מבין, הרי אינני מבין ולא כלום. פעם שלישית מבין ואינו מבין, פעם רביעית מבין את שלא הבין ואינו מבין את שהבין, וכן על דרך זה פעם אחר פעם. ואם יגע הרבה וחזר הרבה, עד ששוכח כמה פעמים חזר ויש לו סיוע מן השמיים, הרי הוא מתחיל להבין וזו תחילתה של חוכמה, מתוך עיר ומלואה. תודה לך יורם ותודה לך שריי, שסייעתם בידי להתחיל להבין. שלכם שלום. אז חל טוב הוא אמנה אדמה, אדם במקום המסנס. אני עד אחד נאוף, שמי שלמה אהרונסון, גר כאן בירושלים, ולשאלה שלכם, מה הביא אותי לבחור במקצוע הזה, תסתכלו
סביבכם, תראו, ולא היה גם כלום, אפילו. אני חושב שהכל התחיל עם האדמה. אני בן מושב, וילדתי הייתה לי אדמה בידיים, וגם עיסוק בארץ, גם עיסוק באדמה, גם עיסוק באנשים שחיו בה, בתרבויות שהיו בה. שמי אורם צפריר, אני פרופסור במכון לארכיאולוגיה של האוניברסיטה העברית בירושלים. היסטוריה שלי בארכיאולוגיה הביא אותי להמון רגעים מרגשים. גם כשהייתי מתנדב או סטודנט בראשונה, כמו גילוי המטמון ונערות מדבר יהודה. גם כמנהל חפירה, כשעולה כתובת, כשיוצא בניין, כשעולה כותרת יפה כל כך. אבל בעיקר ההתרגשות היא בתהליך. לא כל כך עצם המציאה של עוד מטמון נדבות, עוד זהב. זה נחמד, אבל העושר הגדול זה כשפתאום עולה עיר, עולה תמונה, עולים האנשים שחיו ברחובות הריקים האלה, החרבים. זה הטעם הגדול של העבודה. הארכיאולוגיה בעיניי היא אחד המקצועות הכי הומניסטיים. מי שמכניס את הידיים לשכבות האלה יכול לראות את ההתמודדות האנושית. העבר וההווה הם איזו המשכיות אחת. בסופו של התהליך הדור שלנו נמצא. כן, הבנים שלנו ממשיכים את היצירה הזאת. זה לא מנותק, זה כל חתיכה אחת. ולכן זה מרתק כל כך ויפה כל כך. אני מודה לכל המרצים והמשתתפים ולאנשי האקדמיה למדעים שדאגו לארגון הערב הזה, ומודה לכם שבאתם. וכולנו נזכור את יורם.